שלום, אני יעל נויבויר, אני פיזיותרפיסטית לרצפת האגן, ואני רוצה לדבר איתך היום על נושא של דליפת שתן, בעיה מאוד שכיחה אצל הרבה נשים, וגם ככל שהגיל עולה יש יותר אחוז מהנשים שסובלות מהבעיה הזאת. אז קודם כל בעיה של דליפת שתן במאמץ, כלומר שנגיד את עושה אפצ'י ובורח קצת פיפי, את משתעלת ובורח שתן, נובע מחולשה של שרירי רצפת האגן, יכול להיות בשילוב עם חולשות נוספות בשרירי הליבה, אם זה שרירי הבטן, לפעמים אפילו זה קשור לגב או משהו שקשור לנשימה, כן חשוב להתייחס לזה ולא להתעלם ולא לשים רק פד ולספוג את זה. ולכן אני רוצה לספר לך על איזשהו מכשיר שאת יכולה לחזק את שרירי רצפת האגן, קוראים לו קייגול בוסט. אני אשים קישור בתגובה הראשונה לסרטון הזה ותוכלי לרכוש אותו. זה מכשיר שבעצם את מחזקת את שריר רצפת האגן שלך ומפעילה את השרירים באופן יומיומי. יש אפליקציה שהיא מאוד ידידותית, כמו משחק כזה שאת משחקת, מסתכלת בסמארטפון ומאמנת את שריר רצפת האגן במקביל, והולכת ומתקדמת מיום ליום. אז תשמרי לך את הסרטון הזה ונתראה בעוד סרטונים מהסוג הזה.